שמח להכריז על זוכה פרס ישראל ספרות לשנת 1988. איש נדיר בחוכמתו ויצירתו. צבי שטיינלזלץ. תודה רבה לוועדה, כבוד גדול. פרס ישראל בתחום מדעי המחשב, דוב דובי הכט. תודה רבה. תודה רבה. כן, גם אנחנו יום אחד נעניק לעצמם פרסים, הם יהיו יותר קטנים, לא פרס ישראל. אבל מסתבר, היום בצהריים המדינה רעשה, שערה הזדעזעה, משום שברשימת 11 מקבלי פרס ישראל לא הייתה אישה, אבל אז כבאורח פלא, נס, נולדה זוכה. משמע, שכחתי, יהודית. יהודית ברוניצקי. יהודית ברוניצקי. היא יחד עם בעלה. יחד עם בעלה זכתה. בגיהוץ? וזה מראה. למה אתם ישר תוקפים את נפתלי בנט, לפני שבכלל היה לו הזדמנות להכניס את התיקון הזה? תראה, אם אתה כבר שואל. תשאל. אני אנסה לסנגר על ההליך. סנגר. הממסד זה אני, ואני והממסד. בסוף יש ועדות, בכל ועדה יש שלושה אנשים שאסור לך לדעת בכלל לפני שהם מכריזים על הזוכה מי הם השלושה האלה. הם לא מתואמים אחד עם השני, לא יודעים אחד על השני, ואז כל אחד בפני עצמו בחר מה שווה כשהתחברה כל התמונה. אה, זה מנודע. כן, זה לא שהשר, תראה, השר לוקח קרדיט. כן. הוא אומר, אני בחרתי בגרוסמן, היה חשוב לבחור בו, הרי לא, הוא בחר בו, הוא לא בחר באף אחד, הוא זה שעושה את הטלפונים כדי להודיע להם. ולוקח את השר הזה כמו השרים הקודמים, כשמגיע הביקורת, אז צריך גם להגיד, מצד אחד זה לא, כל ועדה בפני עצמה, כשאתה מחבר את כל אלה... כשאתה אומר, השר הוא כולה חותמת גור. לא, אבל זה לא משנה, כשאתה מחבר את כל הרשימה, אתה יודע, מרגיש לו נוח. לא, האמת, רגע, שנייה, בהצלבה. בכל זאת, אדם שידוע בעמדותיו המתקדמות לגבי נשים. כן. כן. בוא אני אסביר לך משהו. הפרסים האלה נותנים לאנשים שהגיעו להישגים. כן. אוקיי, אף אחד לא חושב בתוך ועדה. אין נשים שהגיעו להישגים? לא יודע, בכל תחום אומרים אנשים שהגיעו להישגים. אם נשים, בדרך כלל, אולי פחות פרופסוריות, פחות דברים כאלה. אפשר לתת פרס ישראל לעיתונות לשים הקדמון. בדיוק, שנייה, רגע, בעיתונות צריך לבטל את פרס ישראל, זה שוחד. זה שוחד, שלח לכמך, אתם תתנהגו טוב, אבא, ניתן לכם פרס ישראל. בתקשורת לא צריך להיות פרס ישראל. עכשיו, רגע, שנייה, אף מילה, זה שמאלני. למה אתה צריך את המשקפיים האלה? עכשיו, בליזה, אתה לא חכם? בדיוק. עכשיו אני אומר לך, אם נשים לא מגיעות, לא מגיעות. האישה היחידה שאני מכיר, דרך אגב, שראויה לפרס ישראל, זה ענבל גבריאלי. ענבל גבריאלי, בתור זוכת פרס ישראל עתידית, למה אין נשים בפרס ישראל? מה קורה? עוד פעם, שוב, הפרס הזה מסמל הישגיות, צריך איזשהו הישג, במיוחד. אחרי שקלמן אמר לנו איך בוחרים, אני דווקא חושבת שזה משהו שהוא פחות טוב לנו אנשים, שיעדיפו את המועמדת ואת ההישגיות הזו שלה על פני המועמדים האחרים רק בגלל שהיא אישה. אם זה על הישגיות, תנו לי על הישגיות. אז הנה, יש לנו פה נציג המיעוטים הקשים, תומך באפליה מתקנת. אז יש פה באמת שאלה רצינית באמת, בין הישגים לבין ייצוג. בוא, גם ייצוג זה דבר חשוב, אנחנו שומעים, גם היו היום טענות למה שיש רק מזרחי אחד בין מקבלי גם שאלה, מה רק אשכנזים מגיעים להישגים? אז יש פה באמת איזה מין, אתה גם לא רוצה ליצור מצב שזה, יגידו, טוב, זאת אישה, אז יתקבל זה, וזה מזרחי. יש פה איזה... אז שיתנו לברך על יצור, לא עלית לי. לאט לאט, אנחנו בעולם, אז כן, הפרופסורים של היום, הם באו מעולם כזה, הם אשכנזים לבנים. זה בסדר לך שיש חצי אישה שקיבלה פרס מתוך ה-11? לא, אני אגיד, לא, אני רוצה ש-50%. תן לי אישה לזכות בפרס ישראל עכשיו, במכה, בשליפה, מהר. מרגלית צנני, בגלל שהיא גם אישה וגם מזרחית, וככה נתפוס משבצת אחת. בגלל זה גם צריך להולדת קפח לעליון. הייתי עונה לך, אבל...